פחות או יותר מאפיין את הפרויקט הזה. אני מאוד נהניתי להיות חלק ממנו, לפני ואחרי, ויאללה, שזה רק הפתיחה של תערוכות מרשימות, והנושאים הם unlimited. יש מקום רחוק אחרי הים, שם החול לבן הבית חם, שם השמש מאירה מעל את השוק הרחוב והנמל. הבית שם אחרי הים. מה שבאמת נורא כיף זה לאו דווקא המקום, יותר הצמתי עם דן תורג'מן ועם נוי, הבת של אילן. ודווקא לא היה, את יודעת, כאילו, את העלייה ממרוקו עם הארץ המובטחת, אלא מה שאני הרגש שם בצילומים זה את המקום הזה של הזוגיות עם המשפחה, שהילדה מושכת אותך והבעל מקטר וחם, והרגע הייתם 3 שבועות באונייה, וכל מה שבא לך זה רק לרצוח אותו. יחסית למי שהייתה 3 שבועות באונייה, תראית מאורגנת לתפארת. אז אלה אנשים שדואגות לעצמן, שאכפת להם איך שהן נראות. אבל כל הנושא הזה, הזוגי, המשפחתי, דווקא זה משהו שכן עבר לי שם בצילומים. הבית שם, אחרי הים, את העיניים של אבי שם לא אשכח. איך מביט. אני אומרת שהתערוכה של אבא שלי נורא יפה, ואני נורא גאה בו, ושתמיד יצליח לו הכל, ושתמיד ידע שאני אוהבת אותו.